להלביש את אשתי במלבושי כבוד. כדרך אנשים יהודים שעובדים, מוקרים, זנים, מפרנסים, מכלכלים, מכבדים, והם מלבישים את הנשים שלהם באמונה. והחתן מתחייב למזונות, לכסות וליתר הדברים כדרך כל העולם. זו התחייבות של החתן כלפי הכלה. החלק השני בדרך חלקה של הכלה, ובה הכלה גבי מקבלת על עצמה ומסכימה להיות לעודד לאישה משותפה לחיים. הגפן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. סוס תסיס ותגי להכרה, בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. אם אשכחה את ירושלים, אשכח ימיני. פתיחת לשוני וחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, הראש שמחתי. שמה אמונה.